שלום תלמידים, היום אנחנו נלמד כיצד מכינים מיפוי מושגים מקושר באמצעות המחשב. בשלב ראשון אנחנו פותחים קובץ וורד, ואת הדף אני רוצה להפוך לרוחב הדף ולא לאורכו. לכן אנחנו ניגש לפריסת עמוד, כיוון, רוחב. ברגע שהדף הוא רוחבי, זה יאפשר לנו להכניס יותר מושגים. בשלב השני, אני רוצה להכניס את המושגים לתוך הדף. נלך להוספה, צורות אוטומטיות. אבחר צורה אוטומטית שהיא תייצג לי בעצם את המושג המרכזי אותו אני רוצה לשים במרכז הדף. אתם יכולים לבחור איזה צורה שאתם רוצים, כמובן שתהיה צורה שנוחה לכם לעבודה. כרגע בחרתי את המלבן. אני אסרטט אותו במרכז הדף. כפי שאתם רואים, הצורה מעוצבת. אתם יכולים לשנות את צבע מילוי הצורה על פי טעמכם האישי, את מתאר הצורה, ואתם יכולים לעשות ככל עולה על רוחכם עם עיצוב הצורה האוטומטית. בשלב השני, אני רוצה להכניס את הכיתוב לתוך הצורה האוטומטית. אני אסמן את הריבוע, מקש ימני, לוקח לו מעט זמן, הופ, פספסנו. אוסף טקסט, וכאן אני יכולה לכתוב את המושג המרכזי שאותו אני רוצה לייצג במרכז הדף. המושג המרכזי שבחרתי יהיה נושא ספורט. כרגע אני רואה שאני כותבת בלבן, אני אסמן את המילה, אגש לבית, אני יכולה לשנות את הצבע, צבע הגופן, את גודל הגופן, אני יכולה אפילו יותר גדול, וכמובן אני יכולה גם לשנות את הכיתוב. כל זה נתון לבחירתכם. שלב הראשון, עשינו את המושג המרכזי. כרגע אני רוצה להכניס לתוך המיפוי את שאר המושגים, את מושגי המשנה. אני מציעה תמיד להכניס בין 10 ל-12 מושגים משניים של אותו נושא. איך אנחנו עושים את זה? אני הולכת שוב להוספה, צורות אוטומטיות, בוחרת צורה אוטומטית אחרת שתבחין לי בין המושגים המשניים למושג המרכזי. כרגע בחרתי את האליפסה, אני מסרטטת את האליפסה, מעצבת אותה כרצוני, אני ממליצה לעשות שינוי בעיצוב בין המושגים המשניים לבין המושג המרכזי. אוקיי, הצורה מוכנה לי, חשוב שזה גם לא יהיה גדול מדי. ועכשיו אני רוצה להכניס את מושג המשנה שלי. שוב מסמנת את הצורה האוטומטית, מקש ימני עם העכבר, אוסף טקסט, ואני אכתוב מושג שקשור לספורט, ואני אקח ואני ארשום לדוגמה ריצה. שוב אגש לבית, אשנה את צבע הגופן, את גודל הגופן, אני יכולה לעשות אותו בולט, ויש לי מושג ראשון. עכשיו אני צריכה בעצם עוד קרוב ל10 מושגים.
כדי שאני לא אחזור על אותו תהליך, יש לי אפשרות לקחת את הצורה הזאת ופשוט להעתיק אותה, לשכפל אותה מספר פעמים. יש מספר אפשרויות לשכפול צורה אוטומטית. אפשרות אחת, מקש ימני, העתק, ולאחר מכן לעשות הדבק. אפשרות נוספת, שהיא המומלצת בעיניי, לעמוד על הצורה האוטומטית, ללחוץ על העכבר, וביחד על הקונטרול, לא לשחרר שום דבר ופשוט לגרור את הצורה. ואתם רואים שהצורה שוכפלה במלואה. שוב, קונטרול, מקס שמאלי בעכבר, לגרור את הצורה ולשחרר. כך אתם עושים ומפזרים את המושגים מסביב למושג המרכזי. עכשיו, אנחנו רואים שבעצם המושג ריצה נשאר לנו בכל הצורות. כל שנותר לכם לעשות זה בעצם לשנות את המושג במרכז. אנחנו נסמן את המילה ואנחנו נכתוב מושג חדש שקשור לתחום הספורט שאותו אתם רוצים לשים בתוך עבודתכם. אז ריצה אמרנו, מושג נוסף שיש לנו, אנחנו יכולים לקחת לב, אנחנו יכולים לקחת מושג של מאמץ, ואנחנו יכולים לקחת מושג של תזונה נכונה. אתם תבחרו את המושגים המרכזיים לאחר שקראתם כמובן מקורות מידע וזיהיתם מהם המושגים המרכזיים לאותו תחום שאותו אתם רוצים לחקור ולהכין עליו מיפוי מושגים. כרגע יש לנו את המושג המרכזי, יש לנו מספר מושגי משנה, ואני כרגע רוצה למצוא את הקשר בין המושגים, בין המושג המרכזי למושגי המשנה, וייתכן שאני אמצא קשרים גם בין מושגי המשנה עצמם. איך אני אבטא את הקשר? את הקשר אנחנו מבטאים באמצעות חצים. את החצים אנחנו נמצא באוספה. צורות אוטומטיות. יש לנו פה מגוון של חצים. אתם תבחרו את החץ המתאים לכם. אני לוקחת כרגע את החץ הרגיל, ואני רוצה למצוא את הקשר בין ריצה, מה הקשר בין ריצה לבין ספורט. לכן אני אסרטט את החץ שהוא יוצא מריצה לכיוון המושג המרכזי ספורט. אם הייתי רוצה לבטא את הקשר בין ספורט לבין ריצה, הייתי הופכת את החץ כך שכיוון החץ היה לי מה הקשר. אם הפכתי את החץ, אני יכולה לשחק עם המיקום, מה הקשר בין ספורט לבין ריצה. כיוון החץ מעיד על כיוון הקשר ואיך אני קוראת אותו. שוב, נחזיר את זה למצב הקודם, כי אני רוצה באמת לבדוק מה הקשר בין ריצה לבין ספורט. כמובן, את החץ אני גם יכולה לעצב. אתם רואים, יש לכם פה עיצוב אובייקט. אני יכולה לשנות את מתאר הצורה. אני יכולה את עובי החץ. אפילו שהחץ יהווה יותר ובולט לבחירתכם. עכשיו, מה הקשר בין ריצה לבין ספורט? ריצה בעצם סוג של ענף בתחום הספורט. אז הקשר הוא קשר של סוג. אני רוצה לכתוב ריצה, סוג של ענף בתחום הספורט.
הקשר שכתוב על החץ הוא קשר עם מספר מילים מועט. בדרך כלל אנחנו משתמשים במילות הקישור שחילקנו לכם בכיתה. אנחנו לא צריכים לכתוב משפטים ארוכים, אלא כמה שיותר קצר. כן, אנחנו צריכים לבדוק שיצא לנו משפט הגיוני. כאשר אני אקרא את הקשר בין הריצה לבין הספורט, אני בעצם מקבל איזשהו משפט הגיוני. ריצה, ענף ספורט, סוג של ענף בתחום הספורט. אתם רואים, אני לא אכתוב את המילה ריצה במשפט, ואני לא אכתוב את המילה ספורט במשפט, כי הם כבר קיימים לי. עכשיו נשאלת השאלה איך אני כותבת על החץ, בצורה שבאמת יהיה נוח לקריאה. שימו לב מה אנחנו עושים. אנחנו הולכים להוספה. יש לנו כאן את ה-word art. אני אבחר איזה סוג שנוח לכם, זה לא משנה. ואני כותבת פה בצד, אני אכתוב סוג של ענף, סוג של ענף ספורט. אוקיי, עכשיו זה גדול מדי, זה רחב מדי, אני פשוט מסדרת את המשפט. אני אפילו אקטין, כי אני לא צריכה את זה כל כך גדול. ועכשיו מה שאני אעשה, אני אגרור את זה לכיוון החץ, ואסובב. ואקרב. ותראו מה יצא לי. יצא לי בעצם משפט שכתוב מעל החץ שלי בצורה מסודרת. ריצה, סוג של ענף ספורט. כך אני ממשיכה ובעצם מוצאת את כל הקשרים האפשריים בין המושגים למושג המרכזי ובין המושגים עצמם. כדי לעבוד ביעילות אני מציעה לכם לקחת, אם יש לי חץ, את החץ, ושוב לשכפל אותו. אני עומדת עליו, מקש שמאלי בעכבר, קונטרול, וגוררת לי את החץ. ומתאימה. אם אני רוצה למצוא מה הקשר בין ריצה לבין לב, אני אסרטט את החץ כאן. אני רוצה עכשיו למצוא מה הקשר בין תזונה נכונה לספורט. אתם רואים, הפכתי את החץ. וסימנתי. וככה אני עוברת ומוצאת את ההקשרים בין המושגים עצמם. מקווה שההסבר היה ברור, מאחלת לכם המון הצלחה. מיכל.